שלום לכולם. היום אני הולך להראות לכם איך לעבוד עם תוכנה בשם פוטופי. פוטופי היא תוכנה חינמית לעיצוב גרפי ועריכת תמונה, שנותנת לכם שליטה מלאה על העיצוב שלכם. למעשה אפשר להגיד שפוטופי היא תוכנה לעיצוב גרפי לכל עניין ודבר, בניגוד לתוכנות כמו קנווה למשל, שהיא אומנם מאוד ידידותית למתחילים, אבל מאוד מוגבלת מבחינת רמת השליטה שיש לכם על העיצוב. בפוטופי תוכלו לקחת כל תמונה או טקסט ולשנות אותם בכל דרך שתרצו. דבר נוסף שאני מאוד אוהב בתוכנה הזאתי, זה שהיא מאוד מזכירה את העבודה בפוטושופ. זה אומר שכל משתמש פוטושופ יוכל לעזור לכם אם אתם נתקעים, שזה מדהים. אז למי הסרטון הזה מיועד? הוא מיועד לכל מי שרוצה לדעת איך להשתמש בתוכנה חינמית לעיצוב גרפי, ולסגור לעצמו כל מיני פינות בלי להצטרך לפנות כל פעם לבעל מקצוע. השימוש בתוכנה יראה לחלקכם קצת מאיים בהתחלה, אבל ברגע שתלמדו את הכלים הבסיסיים ותשתפשפו קצת, ייפתח בפניכם עולם שלם של אפשרויות. תוכלו לעצב פוסטים לעסק שלכם, פוסטרים, תפריטים, גלויות, ותכלס כל מה שעולה על דעתכם. אז אם הסתקרנתם, אני מזמין אתכם לצפות בסרטון הבא, שבו נתקין את התוכנה. זה ממש קל, אז זה הולך להיות סרטון קצר. נתראה.